שהפרויקט הזה, הרעיון הזה, שהוא באמת רעיון מדהים, ואני גם כן כבר שנה וחצי, שנתיים, רודף קצת, כל יום קורא עוד ועוד, ורואה כמה אני לא יודע. הבעיה העיקרית זה שזה נראה רע, זה פשוט נראה רע. עכשיו אפשר להתווכח אם זה נראה רע כי זה מוצב לא טוב, או כי אנחנו אוהבים את זה, כי זה יפה או לא יפה. זה נראה רע כי אין לזה ערכים. מה זאת אומרת ערכים? אין לזה ערכים אסתטיים. עכשיו ערכים אסתטיים הם נגזרים מתוך הרעיון המקורי של התנועה, שזה כלכלה מושבת מבוסס משאבים. משאבים, סליחה. מבוסס משאבים. מבוסס משאבים, וכל הרעיונות הגדולים והיפים ולשנות את הפרדיגמות, זה הכל טוב ויפה, אבל כשאתה הולך נגיד לרחוב ורואה נגיד את מחאת אוהלים, ואתה רואה בית זה אוהל, שזה מישהו שסיים עכשיו בצלאל, שנדע לבסע את הקמפיין הזה, אתה אומר בוא'נה, זה נראה טוב, בא לי להזדהות עם זה, זה כתוב פשוט, בוא נצא לרחוב, נשים את החולצה ונלך. וככה זה התחיל. זה לא התחיל לא עם הבחורה מתל אביב ולא עם הבחור עם הפייסבוק. זה התחיל בירושלים בבחור אחד שהחליט, וואלה, אני אעשה משהו קטן ומישהו יתפוס את זה. וזה מה שקרה. הוא עשה משהו קטן, הוא ייצב את הלוגו בית זה אוהל, שלח את זה הלאה, בפייסבוק בצורה הכי פשוטה שיש, אנשים תפסו את זה. עכשיו אפשר להתווכח עם שמאל, ימין, מה כל הקונספירציה שעומדת גם מאחורי זה, אבל זה תפס. וזו הבעיה הכי כללית של צייטגייסט. זה בעיה קריטית. כי זה נראה... אפילו את השם קשה לי להגיד. בדיוק. קשה לי להגות את השם. עשיתי סתם איזה קשקוש כזה בפעילות, בטח ראית את זה של רוח הזמן. סתם קשקשתי משהו. עכשיו, בלי שום ערכים, כי היה לי זמן. זה פשוט יותר ברור. צריך, כאילו, מה זה צייטגייסט? כאילו, למה להשתמש במילה בגרמנית? זה סבבה לרעיון. קשה, ברמה שלי קשה לי כל פעם. קשה. למה להראות את האייקון הכי בנאלי של כדור הארץ בתור הלוגו של החברה? למה, כאילו כל הדברים האלה הם שאלות שאף אחד לא אמר עליהם את הדעה שלו. שלום, בואו כנסו. אתה אומר כאילו למתג את זה מחדש? זה העניין הראשוני. כי אנחנו רוצים למתג את זה. בדיוק. העניין הראשוני אני, סליחה. כן. העניין הראשוני שאני חושב שהוא הכי חשוב פה כרגע, זה, קצת גם דיברנו על זה בפורום. העניין הראשוני הוא... תדעו שאם אנחנו רוצים להמשיך לשוחח ב9 סוגרים פה, כן. אפשר לשבת פה בחוץ, לא אפשר לדבר, כאילו אף לא העיף אותנו, יש לנו את כל הרחבה פה בחוץ, אפשר לדבר. אז אולי באמת נשתמש באופציה שיש לנו מקרן. כן, פה אנחנו משלמים על השלושות ואחרי זה... סבבה, אז אני אסתכל עוד שורה וחצי. מה שאני רוצה להגיד שורה התחתונה זה שמיתוג בעיקרון שלו, זה גם מה שהולך לעשות בפרויקט גמר שלי, מיתוג בעיקרון שלו זה דבר רע. הוא גורם לך לקנות זבל אחר במעטפת יותר יפה ויותר ידידותית, במקור שלו הוא רע. אבל הבסיס שלו, של להעביר רעיונות חדשים, עטופים בוויזואליה נאה, ושמשרתים את התוכן המקורי של התנועה, זה קריטי, אבל לפני כן צריך להיות עבודה מאוד מאוד ברורה של מחקר ושל פיתוח הרעיונות ופישוט הרעיונות לעברית. וזה מה שלא קיים כרגע בארץ. זה הבעיה הקריטית. אפילו ברמה של מצגת, היום אין לי מצגת פה להעביר על הרעיון. נכון. בדיוק, אין את זה, אין. אני חיפשתי באמת, כי אמרתי, אוקיי, אני רוצה להתחיל להתעסק עם זה, אז חלק מהפגישה כבר שאני רוצה להכין גם מצגת. אני אשלח את המצגת לכולכם, וזה, בסדר, לפחות שנצא כמה דברים בסיסיים שנוכל לפעול בשטח. אתה יכול למשל, אם זה המקצוע שלך, לעבוד באמת על המיתוג. אני חושב, זה מה שיכול לעשות עכשיו. זה כבר סוג של כלכלת משאבים. נכון. כל אחד משתמש במשאב שהוא כבר יודע זה טוב. ברמה של הקבוצה. את הערכים של התנועה, את ה-core values של את האמת שלי באופן אישי יש עם זה בעיה, כי בפניות וכבר שלחתי מיילים, אני לא מקבל שום תשובה מהגוף הרשמי, משום גורם. אני אומר להם שלום, אני חבר בישראל, עוד לפני שבכלל דיברתי עם סטאסי, עם אף אחד פה, חבר מישראל, למה אין את הרעיונות בעברית בצורה פשוטה? פניתי גם בפורום הישראלי, אף אחד לא ענה לי, פניתי גם לחול, כאילו למי שראיתי בפייסבוק שהם מנהלים את הדברים האלה, אף אחד לא עונה לי. אתה מבין? אז כאילו, זה כזה מין תנועה כזאת, כן, יש 50 מיליון איש בעולם, יש 400,000 פעילים בצייטגייסט, אבל תכלס אף אחד לא מדבר עם אף אחד, כי כל אומרים, זה יניע את עצמו, זה לא באמת מניע את עצמו. אחריות קולקטיבית. זה אחריות קולקטיבית, אבל אין באמת אחריות. אז בגלל זה יש פה אולי כמה אנשים שכן רוצים לקחת את עצמם אחריות. התכוונתי פחות בקטע של, כאילו גם בקטע של תאם מול השאר הסניפים והתנועה וזה, אבל כאילו שזה הסימבוליזם או העיצוב שאתה מנסה לבנות פה, שיהיה תואם לערכים
אני הייתי משוכנע שבישראל, כבר שבאתי לפה לפגישה, אני הייתי משוכנע שיש כבר איזה מישהו שמקושר נקרא לזה לגוף העולמי, הוא ה-points of contact, וכל עדכון הוא מקבל. אני עד היום לא יודע מי זה. יש לנו שרת שנקרא TeamSpeak, שבעזרתו יש שיחות ועידה עם כל האנשים בכל העולם. אפשר ניסיתי לתפעל והסתבכתי שם, באמת? אני בא מעולם הטכנולוגיה, אז אני בכלל אמרתי, טוב, אני בטח אצליח פה וזה, והסתבכתי שם. כן. לא, בסדר, קראתי, לחצתי והתחברתי והצלחתי להתכתב, אבל צריך קצת עזרה. אוקיי. כן, זה לא תוכנה הכי אינטואיטיבית בעולם. אפשר גם יש פייסבוק, הוא הרבה יותר פשוט, יש סקייפ. סקייפ אפשר לעשות שיחת ועידה 10 אנשים, יכולים להיות פה פעם בחודש וכולם מדברים עם כולם. יש דברים הרבה יותר פשוטים שהם נגישים לנו וחינמים, למה לא ננצל אותם? אני לא חושב שבאינטרנט זה הכי אפקטיבי, כי למרות שזה בחינם ולמרות שאפשר ליצור פגישות יותר בקלות, אבל זה לא רציני, זה פשוט לא רציני. בדיוק, היום חשבתי שנעביר משהו, צריך מקרן, אבל הסיבה היחידה שזה פה כי צריך מקרן, וזהו. כן. כן, אז אני רציתי שתעביר את ההרצאה על באמת איך עושים הרצאה טובה, איך מעבירים מידע כמו שצריך. זהו, השאלה היא למה זה חשוב, זאת אומרת, אני רוצה לחשוב כאילו... למה זה חשוב? למה זה חשוב? כי אנשים פה יעבירו הרצאות? כן. קודם כל לאנשים שקרובים אליהם, לאנשים שצריך לדעת איך להעביר את המידע. אולי אפילו לחבר. נכון. צריך להבין איך עושים את זה כמו שצריך. שלום שלום. דרך אגב, מה שאתם חושבים שהוא פחות רלוונטי כזה, תגידו לי, זה לא מעניין אותנו, אני אעבור, בסדר? זה לא הרצאה פה שחייבים לעבור על הכל, בסדר? אז זו הרצאה שבניתי בעיקרון למרצים, שאני מדריך אותם איך להרצות, בסדר? אז אתם תגידו, זה לא מעניין אותנו, אז יש פה גם דברים שיהיו פחות רלוונטיים, אבל אני חושב שזה כמה שיותר מהר. קודם כל קראתי להרצאת תקשורת. ועוד דבר שבסוף אני מבקש מכם, ברשותכם, לשלוח לי כל התנגדות שתתקלו בה ברמת התנגדויות. זה קומוניזם, זה פה, אני אנסה לטפל בזה ברמה לוגית. יש לי פה 20 טיעונים לוגיים שמלמדים חברי כנסת איך לדבר ואיך לצאת מכל מיני דברים. ואני אתן לך כמה דוגמאות, ושתוכלו גם לענות בפייסבוק כמו שצריך לאנשים שלא להם מה להגיד. כולל הסופר טנקר. כולל הסופר טנקר, אוקיי? וראינו באמת שזה יהיה אמיתי ולוגי, אוקיי? לא להתחיל למצוא כל מיני דברים שהם לא אמיתיים, אבל להיות כמה שיותר אמיתיים, כי זה גם מה שהתנועה מייצגת, זה משהו שהוא אמיתי, ולא סתם להפיל אנשים שאומרים משהו שהוא נכון. אז קודם כל, התחלתי מי רוצה להיות מיליונר ומה משותף, אז קודם כל מי לא רוצה להיות מיליונר בעולם שלנו היום, כי זה מה שמחנכים אותנו וזה מה שנבנה לנו, אוקיי? ולמעשה אני מראה שכל האנשים שאתם רואים פה הם דוברים, הם אנשים שיודעים לדבר. והרעיון שאני מציג פה זה אדי מרפי, מי זה בצד שמאל, אתם יודעים? הבחור הזה? אנטוני רובינס. זה בחור שמעביר קורסים על פיתוח אישי. בסופו של דבר כולם מרוויחים הרבה כסף, זה נכון. למה? כי הם מדברים מול הרבה אנשים ומשפיעים על הרבה אנשים. אז הכסף זה הביי פרודקט, זו התוצאה של היכולת שלהם להשפיע. בגדול שאנשים יכולים לשלם להם, במקרה של ביבי, סיפור אחר. אז אדי מרפי והבחור הזה זה פרופסור שמרצה קורסים במתמטיקה ופילוסופיה. בסופו של דבר, כולם משתמשים עם כלים שנקראים תקשורת אפקטיבית. זאת אומרת, הם יודעים לדבר, יודעים להעביר רעיונות, מסרים, יוצאים מהתנגדויות, שפת גוף, מבינים שפת גוף, מבינים בפסיכולוגיה של אנשים, וזה מה שמשותף לחבר'ה האלה. אז אני מתחיל את השקף שאני מדבר טיפה על למה זה חשוב. ורטוריקה, כמו שאתם יודעים, זה אמנות השכנוע באמצעות השפה. זאת אומרת, היכולת שלנו להשפיע בעזרת השפה, להעביר את הרעיונות שלנו הלאה לאנשים אחרים. ומה לפי דעתכם, כמה אחוזים יש בתקשורת המילולית והלא מילולית, מבחינת השפעה, מהניסיון שלכם, מה שקראתם, מה שאתם יודעים? 20% לא מילולית. כמה אתם חושבים? 20% מילולית, כל השאר לא. זהו, אז הטענה שזה הרבה יותר, שזה כמעט 95 או 93 או משהו כזה אחוזים, תקשורת שהיא לא מילולית. זאת אומרת, איך אני מדבר, איך אני מסתכל עליכם עכשיו, איך אני זז, את האנרגיות שלי, איך אני מאמין במה שאני אומר, אוקיי? יש לזה משמעות. עכשיו, לפעמים זה נראה כמו איזושהי הצגה, אבל אחרי שאתה עושה את זה הרבה, זה כבר חלק ממך. אם אתה מאמין ברעיון, רואים שאתה מאמין, זה נקרא יושרה, רואים שאתה מאמין במה שאתה אומר, אתה חי את מה שאתה אומר. לא, אתה שומע, תשמעו איזה רעיון נחמד, אתה יודע, בואו, תאמינו לזה בסדר, זה נשמע אחרת, נכון? מישהו שבא והוא מראה שהוא נחוש, ושהוא מבין את מה שהוא אומר, הוא מאמין במה שהוא אומר. תכף נגיע לזה. אז קודם כל המטרות זה הקניית מיומנות הדרכה בסיסית
ומתקדמת, רכישת כלים לעמידה מול קהל בביטחון והעברת ידע באופן אפקטיבי. דבר ראשון, אם תעבירו מצגות מול קבוצות, הדבר הנכון זה כל פעם להכניס שורה, כמו שאני עושה עכשיו. כי אם אני למעשה מכניס את הכל ביחד, אתם לא עסוקים לשמוע את מה שיש לי להגיד, אתם עסוקים בלקרוא את מה שכתוב, ואתם כבר יודעים כבר על מה אני הולך לדבר, נכון? אז קודם כל, מבחינת ראייה של מצגות, לבנות מצגת או להעביר מצגת, הראינו באמת להכניס שורה אחת, לדבר עליה, לשאול שאלות, לשתף את האנשים, שירגישו שהם חלק מהדיון, חלק מהקבוצה, כך עושים את זה נכון. תקשורת אפקטיבית, תקשורת בלתי מילולית, איך נדבר על זה. מישהו שמע פעם על המושג הזה? מה אתה חושב שזה? קול, מה זה לפי אתכם אחר כך? תנועה, יוד, ידיים, מבט, ביטחון, אוקיי? אז למעשה זה איזשהו קיצור על מה שאתם אמורים לעשות בסופו של דבר כדי להיות אפקטיביים בהעברת מסרים. מאוד חשוב לדעת, זה נקרא אמנות התשאול והשיקוף. זאת אומרת, היכולת שלכם, כל מי שלמד קואוצ'ינג בחיים שלו, זה נורא נכון? קואוצ'ינג, נכון? מאמן אנשים, כל אחד מאמן מישהו. אז, שזה בסדר, צריך כל גם נגד זה, אבל הרעיון הוא באמת, מה זה אימון? זה לתשאל, אתה מתשאל אנשים, מה אתה רוצה לעשות בחיים? בואו ניקח דוגמה, בסדר? נגיד, מה שם? גדי. תמיד עושה את זה בהרצאות שאנשים, באים להרצאות, אני מלמד אנשים איך עושים כסף מהבורסה. אז הוא אומר להם, חבר'ה, אתם לא רוצים באמת לעשות כסף. ואז אני נוגח את גדי, ואני אומר לו, גדי, למה אתה רוצה לעשות כסף? בוא נעשה דוגמה. למה אתה רוצה בכלל לעשות כסף? אמיתי. אתה רוצה בכלל לעשות כסף? אתה רוצה להרוויח כסף? ברמה מסוימת, לא להיות עשיר, למה? לחיות טוב? מה זה לחיות טוב? בית גדול. למה אתה צריך בית? מה הוא ייתן לך? מקום לגור בו? מעבר לזה? כאילו ביטחון. יפה. אוקיי, בסופו של דבר אנשים שיורדים ומקלפים את הבצל הזה, אנחנו רגשיים. אנשים בסופו של דבר רוצים להרגיש טוב, רוצים ביטחון, רוצים אהבה, רוצים כבוד, רוצים... כל השאר זה כלים כדי להגיע לזה. הרבה פעמים אנשים מתבלבלים והם שוכחים למעשה למה הם התחילו את כל הסיפור הזה. הם עסוקים בלייצר כסף, במקום לקבל את הכבוד, את האהבה, את הערכה בלי כל הכסף, ואולי עם פחות כסף. אוקיי, אבל אנחנו חיים בעולם קפיטליסטי, אז אין ברירה. אז זה סוג של תשאול שאתה, למעשה אני מוציא את התשובות ממך לאט לאט ואני מקלף את זה. בסדר? בנייה ושימוש במצגת באופן אפקטיבי זה ללמוד מבחינה טכנית איך מעבירים מצגת ברמה שהיא תהיה אפקטיבית. זאת אומרת, מתי נכנסת התמונה, מתי נכנס הסיפור, הבדיחה, הרעיון, מהקל לכבד, להתחיל עם מסרים פשוטים, אחרי זה לעבור. לא שלב סתם, חבר'ה, משנים את כל השיטה, בוא נגיד לכם משפט אחד איך עושים את זה, אנשים יפלו. אוקיי? אז צריכים להתחיל להסביר ברמה איך עובד היום המערכת המוניטרית, מה זה כסף, איך מיוצר כסף, איך הוא משפיע עלינו בחיים, ולמה אנחנו אולי לא צריכים אותו. כי זה הרעיון של, נכון? של התנועה, אולי שאנחנו לא ממש צריכים אותו, שזה אינטרס של מישהו אחר. ואז להגיד מי האינטרס, מי מרוויח מזה, ולהמשיך. הכנה לפני הרצאה זה להתכונן, שתהיו מחומר המתאים, עם המצגות, עם הסרטים, ספרים שאתם רוצים להראות, מוזיקה, כל דבר שיעזור לכם להעביר את הרעיון. התנגדויות, מאוד חשוב, כמעט בכל הרצאה תמיד יש התנגדויות. אתם יודעים מה זה התנגדות? שמנסים לנתח מה זה באמת התנגדות. כשמישהו מתנגד למה שאתה אומר בדרך כלל, מה הוא עושה? מה עובר לו בראש? מגן על הידע שלו. נכון, הוא מגן על האמונות שלו, על הערכים שלו, כל מה שהוא מכיר, אבל איך הוא עושה את זה בכיתה? מבטל אותך. מבטל, אבל מה הוא עושה? הוא שואל שאלות. זו שאלה שמציקה לו. בדרך כלל זו שאלה, אבל מה זה אומר? תגיד לי איך אתה עושה את זה. נכון, אני לא מסכים כי. זאת אומרת, זה איזושהי שאלה שאם אתה פותר לו אותה, בסופו של דבר אתה פתרת את ההתנגדות. עושים את זה כל הזמן אנשי מחירות. אתה רוצה למכור איזשהו, סתם דוגמה, קורס או איזה מוצר, אז הוא אומר, איך אני יודע שזה ייתן לי את הערך? אני לא אשלם 2,000 שקלים בשביל המוצר הזה. אז אתה מספר לו איך זה הולך לפתור לו את הערך, ואם אתה איש מחירות טוב, מה שלפי דעתי זה אחד מהעיוותים בחברה שלנו, שאתה לא חושב על ערך, אתה חושב רק איך למכור את מה שאתה רוצה למכור, ואז אתה מציף ערך שלא קיים. ועל ידי זה שאתה מקשר רגשית, בעיות, או שאתה יוצר בעיות. תמיד אני נותן דוגמה את קירבי, אתה שואל אבק, תכף אני אגיע לזה. אוקיי, אם אתם זוכרים את הסיפור, שיוצרים בעיות בשביל לתת אחרי זה מוצרים. זאת אחת מהבעיות שיש לנו היום. תרגילים וסימולציות, זאת אומרת, לתרגל למעשה איך עושים את זה. עכשיו, תקשורת אפקטיבית זה לא מה אתה אומר, זה איך אתה אומר. זה איך אתה אומר, ומה יותר חשוב לפי דעתכם? כבר אמרנו, נכון? לפני איזה 5 דקות, זה איך אתה אומר, לא מה אתה אומר. נחמד, לא? גימיק נחמד? כן. אוקיי, עכשיו, תקשורת בלתי מילולית, אתם חייבים שהתאמת שפת הגוף שלכם וטון הדיבור, יהיה עם התאמה עם מה שאתם משדרים ורוצים להעביר. לדוגמה? זאת אומרת, אם אתם
מאמינים, ואל תעבירו מה שאתם לא מאמינים, כי זה לא יהיה טוב לכם ולא יהיה טוב לאנשים אחרים, אבל נגיד שאתם אפילו רוצים לעשות את זה, אז בסופו של דבר אתם חייבים שיהיה התאמה, קוראים לזה יושרה, בין מה שאתם אומרים למה שאתם מרגישים בסופו של דבר. אוקיי, אם אתם מרגישים שאתם עצובים, אז תהיו עצובים, אתם אומרים משהו שמשמח, אז זה טבעי, אבל לא לשחק אותה. בסופו של דבר זה צריך להיות טבעי, ואם אתם לא מסוגלים, אל תעשו את זה. תעשו את זה כמו שאתם. בסדר? כי אנשים עולים על זה שאתם משחקים אותה בסופו של דבר, אי אפשר להסתיר את זה. בסופו של דבר עולים עליכם, אז אל תנסו. בסדר? תתאמנו, פשוט שזה יהיה כמה שיותר אמיתי. מי שהולך להעביר מול קהל. אז מילים זה משהו כמו 7%, איכות הקול 38%, ושפת גוף 55%. בסופו של דבר, האינטואיציה היא תכונה אנושית, שהרבה פעמים אומרים שיש לי אינטואיציה, נכון? שאומרים שיש לי אינטואיציה, אומרים שלאנשים יש אינטואיציה יותר טובה מגברים. נכון? שיש להם אינטואיציה יותר טובה, מה זה אינטואיציה? זה שהמוח שלכם קולט בתת מודע ובמודע דברים שאתם לא מודעים להם. הוא נראה לי ישר, הוא נראה לי אמין, הוא נראה לי פחות אמין, נכון? אז כשאדם משדר את זה, אתם קולטים את זה בפעמים בתת מודע, הוא נראה לי אחלה גבר, הוא נראה לי בחור טוב. סוג של אינטליגנציה רגשית כזאת. נכון, זה אינטליגנציה רגשית, שלמעשה דברים שהמוח שלכם מנתח ברמת התמודה ולא תמיד אתם קולטים את זה, אוקיי? למה שמתי פה את התמונה הזו? כי לפעמים אני רואה מישהו שנראה ככה, והוא אומר, אני מאמן כושר, בוא אני אדריך אותך איך להיות רזה ובריא זאת אומרת, אין לי בעיה, יכול להיות שהוא יודע להדריך, אבל יש פה בעיה, נכון? הוא גם מעשן, יש לו שיער, הוא, היא, לא יודע, אוקיי? אני שמתי את התמונה, זה התמונות שלי, בסדר, אז יכולים לבוא אליי בטענות. אבל מה שרציתי להראות בתמונה כאן, שיש קצת משהו שלא מתאים לי למה שהוא אומר, לבין מה שהוא משדר. אוקיי, אז אם אני למשל אומר שאני מאמין בכלכלת משאבים, לצורך העניין, ואני מגיע עם מרצדס, יש פה בעיה, אוקיי? נכון? יש פה בעיה. אז צריכים לראות מה בן אדם אומר ומה הוא עושה. כאן זה איזושהי הרצאה. שנייה אחת. אפשר גם להכניס סרטים למצגות, כמו שאתם רואים, זה לא סיפור גדול. מי שצריך עזרה, אני אעזור בזה. בדרך כלל מה שאני עושה, כל דבר שאני מסביר, אני נוטה לקבל, אוקיי, אז ארנון אמר, אז מה אם אני אומר? מאיפה אני יודע? אני אומר, אוקיי, מה שאני אומר, תראו שגם מישהי שהיא מומחית ברמה העולמית אומרת את אותו דבר. אז אני פותח את הסרט הזה. היא מסבירה על שפת גוף. אוקיי, זה מה שאמרתי, נכון? אז מה שעשיתי, חיברתי איזה גורו, שמראה שמה שאני אומר גם היא אומרת. זאת אומרת, זה לא אוקיי, אז למשל בנושא של המצגת של התנועה, למשל. אז אם מישהו טוען במצגת שכסף הוא מיוצר על ידי הבנק הרזרב הפדרלי, ומרמים אותנו, אז תשים איזשהו סנאטור אמריקאי שאומר את זה. ויש כזה, יש איזה אחד כזה שאפשר להביא. נכון, בדיוק. אז אם אנחנו נכניס אותו לתוך המצגת שלנו, אז אומר, רגע, זה לא פתאום איזה מישהו תימוני שקם בבוקר והחליט שזה נכון. הנה, תראו, הסנאטור המכובד הזה אומר את זה. בסדר? אז זה חשוב לחבר ישר מישהו שיש לו את הביטחון שלו, היושרה שלו, שהוא מקושר, יש לו את הידע וכו'. זה לגבי זה, ואז כמובן אני ממשיך. רק שתקבלו את הרעיון, אוקיי? זה חשוב. אומרים ש38% מהיכולת שלנו לתקשר זה האינטונציה שלנו בקול. זאת אומרת, אני עולה בקול, יורד בקול, הקצב של הדיבור. אוקיי? מוסיפים לזה כמובן תנועות גוף, מבט וכו'. אז זה 38%, אוקיי? אז חייבים לדעת להשתמש בכלים, להשתמש במה שהטבע נתן לנו בסופו של דבר, כדי להיות יותר אפקטיביים בעניין הזה של להעביר את המסר. לקחתי פה דוגמה נוספת של מישהו שעושה את זה טוב, כדי שתראו איך הוא עושה את זה, בסדר? תראו איזה שחקן. הוא מחייך, איך הוא מתאר את ה...
כיף לשמוע אותו? בסדר, אבל אני בכוונה, בסדר. קצת יותר מדי. אוקיי, לא, אני בכוונה מביא את זה לפעמים קצת יותר מדי, כי אני רוצה להראות איך זה יכול להיראות, וזה נראה לכם, זה שידר פה יושרה או לא? או שזה נראה קצת... אז שכחו שהם חבר'ה אמריקאים. וישראלים תמיד יותר קשה. מה הוא מחרטט אותי? מה זה השטויות האלה? אנחנו יותר חכמים? אוקיי. אז לי ברמה אישית לא אכפת מה חושבים, כי אני מרצה ככה כבר שנים, ככה אני מדבר, אתה כבר שמעת אותי, אוקיי. אז זה אני, עכשיו לא אכפת לי מה חושבים. בסדר? אבל אני לא יכול להיות כזה, כי זה לא אני. כן, לא, אני יודע, אני רק אומר שכל אחד צריך למצוא את האיזון שלו, מה שהוא מרגיש עם זה נוח, הוא מרגיש שלם עם מה שהוא עושה ואיך שהוא עושה. אבל אני בכלל נותן לכם דוגמה איך הוא משתמש בקול, בתנועה, בידיים, מבט, ביטחון, חשוב ביטחון, שאתם מנסה שולטים במה שאתם מעבירים, מקסימום מישהו מתקיל אתכם במשהו שאתם לא יודעים איך לענות לו, אני אתייעץ עם מועצת חכמי התנועה, אני אתן לך תשובות, בסדר, לא קרה שום דבר, לא חייבים לספק כל הזמן תשובות. זה בסדר לא לדעת, והדבר האחרון שתעשו, האחרון, זה תענו משהו מטומטם. זה למדתי מהחיים, במאות הרצאות, אוקיי? בחיים לא לענות משהו שאני לא יודע או לא מבין, ואם אני לא בטוח, אז אני אומר שאני לא בטוח. איך אתה יודע שפיטר ג'וזף הוא, יודע מה, יש לו תואר? אני כן. אוקיי? אני לא יודע. זה לא חשוב. בסדר? אז פשוט אם אתם לא יודעים, תגידו שאתם לא יודעים. זה מישהו יתחיל להתקיל אתכם בכל מיני פורומים. אוקיי, האמצעי העיקרי כמובן זה קול, אבל אם אתם באינטרנט אז אין לכם את העניין הזה של הקול, רק את הכתיבה. אז עוצמת הקול, קצב הדיבור, אנרגיות, התלהבות, ניסוח השפה. חשוב שהשפה גם תהיה ברמה של הקהל שאתם מדברים מולו. זאת אומרת, אם אני בא לקהל נגיד שהשפה שלו פחות עשירה, אז אני לא אגיד לו כל מיני ביטויים בלטינית וכל מיני מילים מפוצצות, שקודם כל הם יגידו מה זה הדבר הזה, מפורבן. דבר שני, מה הוא מתנשא, נכון? דבר שלישי, בכלל לא הבנתי מה הוא רוצה. אוקיי, אז לתת אנלוגיות מהעולם שלהם. זאת אומרת, למשל, אם עכשיו אני צריך להסביר מה זה התפיסה של התנועה לחבר'ה, עוד פעם, בלי להעליב ובלי זה, לחבר'ה נגיד שהם לא יודעים לכתוב ולקרוא ובקושי למדו ואין להם שפה עשירה והם עובדים לצורך העניין בשוק, אז אני אבוא ואגיד להם, תשמעו, נאמר שהיית מוכר פה בשוק ונותן את העגבניה ואני הייתי נותן לך את המלפפון. מחליפים, אוקיי? ותחשוב שהיינו גם מקבלים את האנרגיה פה בחינם. את החשמל, לא צריכים לשלם כי יעקב היה נותן לנו את ה... אוקיי, אז בדברים פשוטים שהוא יתחבר אליהם. עכשיו אם אתה בא ומרצה לאיזה כמה דוקטורים שתופסים מעצמם, אז אין לעשות, אני מפרגן להם טיפה, אתה יודע, וגם צריך להיות ברמה שלהם, כדי שיתייחסו למה שאני אומר. אני לומד כמה מילים מפוצצות שמתאימות לשפה הזאת, אין מה לעשות, זה חלק מהעניין, ואתה משתמש בזה. אוקיי, משתמש, כי זה כלי. שפה זה כלי עוצמתי. אוקיי? להתאים את השפה לכל, להעביר מושגים חדשים לפני השימוש. זאת אומרת, אתן לכם דוגמה. אם היום אני צריך להעביר מצגת על מה זה התנועה, אני לא אגיד לכם את השם כי קשה לי, כמו שהוא אמר. אוקיי, אז בוא נסתיק להגיד זיידגייז או זיידגייז. רוח הזמן. כלכלת, איך אתה רוצים, מה הכי פשוט? רוח הזמן. רוח הזמן. אוקיי, רוח הזמן. אז אם אני רוצה להעביר הרצאה על רוח הזמן, לצורך העניין, אז דבר ראשון, נגיד אם אני מסביר שהייתה תפיסה שנקראת קומוניזם, אז אני מדבר כמה שורות, מה זה קומוניזם? כי כולם אומרים, רגע, זה קומוניזם? זה מה שאתה רוצה לעשות לנו פה? אז אני אומר, לא, קודם כל קומוניזם זה, 1, 2, 3, וזה לא. ותכף אני אסביר לכם למה לא. וממשיך. אוקיי, וממשיך, כי אתם תגיעו לזה בסוף. אבל אתם חייבים לדעת על מה אתם מדברים ואת המושגים שאתם מדברים עליהם. כמו שאני, זוכרים שבתחילת המצגת דיברתי על אפקטיביות, איך קראתי למצגת? אפקטיביות בעזרת השפה. אתם יודעים ששאלתי שאלה 30 אנשים, פה בכיתה ליד, הקבוצה הזאת דרך אגב, שיושבת שם, שאלתי אותם לפני שבוע, מה זה אפקטיבי? וכולם, חצי מהם עם תארים, ואני מדבר על אפקטיביות, אני אומר אפקטיביות, ושאלתם, לא בשביל להתגרות בהם, מה זה אפקטיביות כדי שאני אוכל להעביר את המושגים. אז אף אחד לא ידע. אף אחד לא ידע מה ההבדל בין אפקטיבי ליעיל. אז אמרתי, אוקיי, אם אני מדבר על אפקטיביות, אז בואו אני אסביר לכם מה זה אפקטיבי. אז באתי להם במשפט אחד מה זה אפקטיבי, מה זה יעילות, המשכתי את ההרצאה. ואז אני מדבר איתם באותה שפה, והם מבינים על מה אני מדבר שאני אומר אפקטיבי, בסדר? אותו דבר, חייבים כל מושג במצגת, חייבים להסביר אותו בצורה פשוטה וברורה.
התנועה חייבת להיות מותאמת לתוכן ההרצאה, המרצה צריך להיות דינמי בתנועה, אך לא עצבני או קופצני, זאת אומרת, באופן עקרוני, יש לי בדרך כלל שרת כזה, אז אני מסתובב, אני נע, אני לא עומד ולוחץ על המחשב, תכף אני גם מחבר את העניין פה, חסר לי כרגע חלק, אז בגדול, זורם, זז בתוך הכיתה, חופשי, זה בסדר לטעות, זה בסדר, לא כולם מסכימים איתך, זה גם של תרגול. המרצה צריך להיות דינמי בתנועה, אך לא עצבני או קופצני, לא לעמוד במצב סטטי ולהימנע מתנועות חוזרות, זאת אומרת, יש כאלה שעומדים ככה. חבר'ה, אני אראה לכם עכשיו הרצאה, בסדר? ויהיה בסדר, אנחנו נמשיך אותו עוד מעט. כן, צריכים טיפה לזוז, זה גם נותן לכם אנרגיות, אם אתם עומדים, אז זה גם מלחיץ אתכם, בסדר? לא לעמוד במצב סטטי ולהימנע מתנועות חוזרות, המושכות תשומת לב, להשתמש במרחב, לזוז, אפשר להיכנס, אפשר לבוא, לא מצב גבר. אוקיי, אז אפשר לקראת הרגישים נוח, במקרה גם חבר, בסדר, אני מרגיש נוח. אז לזוז, איך שאתם מרגישים, לתת להרגישה שאתם בטוחים במה שאתם עושים, להרגיע את הסביבה קצת, לפעמים אנשים לחוצים. להתרחק מהרבה אנשים נעמדים מאחורי כיסא, או מאחורי איזשהו דוכן, כי זה המבצע. הם נעמדים ולא זזים. טוב, ההרצאה היום תהיה על זה ועל זה, ואתם פשוט מתחבאים מאחורי הכיסא, אז להזיז את הכיסא, להזיז את הכל, לעמוד, לדבר, אוקיי? זה מראה על פתיחות. סליחה? זה מראה על פתיחות. זה גם מראה על פתיחות, אתם לא מסתתרים, אין לכם מה להסתיר. בסדר? לא כל מה שאומרים זה נכון, הרבה אומרים ששפת גוף זה מדע. שפת גוף זה לא מדע. אומרים שאם אתה... יש אנשים שמעבירים הרצאות שלמות על שפת גוף. בכלל זה מומחיות בתקופה האחרונה. כל אחד מחרטט איזה משהו ומחליט שזה מדע. אוקיי, אז זה לא מדע. שפת גוף, נכון, מישהו שיושב ככה, מה אומרים בשפת גוף? בדרך כלל... סגור. סגור, חרטה ברטה. נמנע. נמנע, בא לי לשבת ככה, בא לי עכשיו לשבת ככה. אבל קר לך, לא? קר לך. לא יודע. חסר ביטחון עצמי. אז האנשים נוטים לעשות כל דבר מדע וכל דבר מנתחים, אם הוא עושה את זה, אז זה, אם הוא עושה... לא, לפעמים קר לך, אז אתה יושב ככה, ולפעמים... אז זה עניין של שילוב של הרבה דברים. נכון, אמרנו אינטואיציה? אז לא בדיוק האינטואיציה. שקולטים אותך גם יושב ככה, וגם מדבר עצבני, וגם משקר, וגם מזיע, וגם... אז הוא כנראה שהוא משקר. בסדר? זה לא דבר אחד. הוספת יושרה ועוצמה, שימוש לשבירת המונוטוניות, הדגשים וחיזוקים, כל הזמן תיתנו הדגשים למה שאתם אומרים. תראו, אתן לכם דוגמה. זה אנטוני רובינס, המאמן האישי. תראו לכם. בכוונה שמתי את זה כמה פעמים. עכשיו לאחד מהרטוריקנים הכי טובים בעולם. אז כל דבר הוא מתאר, הוא אומר, אתה רוצה דבר אחד או שלושה דברים. אם אתם רוצים להתרכז במשהו, תלכו לכיוון שלו. הוא באיזשהו שלב, נכון, בהתחלה אתה עושה את זה כי אתה מתרגל, כי זה סוג של משחק, אבל אחרי זה כבר הופך להיות החלק השני שלך. זה נכון להרצאה. בגלל שאתם מדברים מול אחד על אחד או מול שני אנשים, זה גם נכון לדבר בצורה הזאת. כמובן עוד פעם שזה לא יהיה מוגזם. מבט. אוקיי. מה שאומרים לגבי מבט, זה בסופו של דבר, קשר עין יוצר תחושה שהמרצה שולט בכיתה, יוצר מחויבות להסתכל על המרצה בחזרה, מאשר קליטת תקשורת בלתי מילולית. זאת אומרת, סתם דוגמה, אני מסתכל, הוא יושב עם הכוס קפה, יעני, תבדר אותי. אוקיי, תבדר אותך? אוקיי, הוא מצלם, יושב משחק עם משהו, הוא נראה מעניין אותו קצת, זה חושב, אוקיי, יושבת ככה, עדיין לא החליטה, הוא גם כן חושב ככה, אוקיי, לא סגור. קיצר, אתם קולטים את האנשים, ואם זה מעניין אותם, לא מעניין אותם. זה דבר שהם גם חייבים להסתכל עליכם בחזרה. כי אם אני מסתכל עליכם, אתם לא תורידו את העין, נכון? זה לא נעים. זה יוצא איזושהי מחויבות. עכשיו, בדרך כלל אני יכולה לעשות את זה מול כיתה, זה פשוט להסתכל על מישהו אחד, לדבר איתו ברמה האישית. מה השם? עכשיו אני מתחיל לדבר לכיוון שלו, אז אני מסביר איזשהו רעיון, כמה שניות, עוזב אותו בשקט, ממשיך, מה השם? אורלי, מדבר מול אורלי, מסביר שפת גוף, צריך להזיז את הידיים, בסדר? לזרום, שם? גל, מדבר מול גל, מסביר איזה רעיון, ונותן כמה שניות לכל אחד וממשיך הלאה, בסדר? אז הרבה פעמים מרצים מבצעים את הטעות הבאה, הם פשוט או סורקים מין כזה. הם לא מסתכלים על אף אחד, אוקיי? אז זה נותן תחושה של חוסר יחס, ושלא אכפת לך בתור מרצה, וגם לא קולטים מה קורה, וגם חוסר ביטחון, נכון? אז זה מאפשר קליטה, מה אנשים עושים, האם זה מעניין מה שאתה אומר, אולי זה כבר לא כל כך מעניין,
וזה נותן לך איזושהי יכולת שליטה. ביטחון. אז דוגמה, זה נראה למטה, חסר ביטחון, למעלה ביטחון. אז מדוע ביטחון חשוב? כי ביטחון זה כמעט הכל. גם כשאתה בא לרעיון עבודה, גם כשאתה מדבר כמו לאנשים זרים, הביטחון שלך בעצמך, במי שאתה, במה שאתה, זה כבר עשית חצי מהעבודה. אתה יכול לטעות באיזה משפט פה, משפט שם, אבל אנשים קולטים את הנוכחות שלך. אם יש לך ביטחון, אתה מעריך את עצמך, אתה יודע על מה אתה מדבר, אתה מאמין במה שאתה מדבר, משדר הצלחה, אמינות בדברי המרצה. אז איך משיגים ביטחון? בדרך כלל צריכים לשלוט במה שאתה אומר. כי אם אתה לא שולט, אתה כל הזמן עסוק במה להגיד, נכון? ומה אני אומר עכשיו? מה השלב הבא? אז אתה חייב לשלוט במה שאתה אומר, להכיר את החומר. דבר שני, לשלוט בכיתה ובמבנה השיעור. אני יודע מה הולך לקרות, אני יודע איפה אפשר להפתיע אותי, מה אנשים חושבים. שליטה בעזרים, זאת אומרת, זה כרגע נמצא את החלק השני שלו, פשוט מדפדפים הדבר הזה, יש פה איזשהו לייזר, אז מצביעים על... אוקיי, עזרים שעוזרים לי להעביר את ההרצאה בצורה יותר אפקטיבית. זיהוי חוסר ביטחון, תנועות מוגבלות ועצבניות. אם אתם רוצים לזהות מישהו שחסר ביטחון בדרך כלל, לא תמיד, כמו שאמרתי, לא הכל פה זה לא מדע מדויק, זה מישהו שהוא תנועות קצרות, מהירות, הוא לא זז, הוא סגור, כל הסיסני, עצבני. בקיצר, אפשר לזהות את זה, אפשר לזהות אחרי כמה פעמים שמתמודדים. הופעת המרצה. זה תלוי, אם אתה מרצה מול אנשי עסקים, אז אתה עדיף שתבוא עם עניבה וחליפה וזה. אם אתה מרצה, אתה צריך להתאים את עצמך, אין מה לעשות, קצת. בכל זאת. לא בגלל שאכפת לי מה הם חושבים, כי אני לא רוצה שבהרצאה הוא יהיה עסוק בנעליים שלי. כי אם אני אבוא עם נעליים קרועות, כל הרצאה, אותו איש עסקים יהיה עסוק, מה קרה לו לנעליים? הוא לא איתי, אוקיי, מה עובר עליו? הוא הפסיד לך בכסף? מה מביא לי פה הרצאה לעסקים? אז אתה עוזב את הקטע הזה. אז כדאי שהלבוש יהיה תואם את הסביבה, אם בא לכם, לא. עוד פעם, ההרצאה הזאת זה הרצאה שאני מעביר למרצים. בסדר? אז תקחו את זה בחשבון. זה לא הרצאה על התנהגות שאתה מתנהג מול חבר. בסדר? אבל תקחו מזה מה שאתם רוצים. אומנות התשאול והשיקוף, מטרת התשאול יצירת עניין. שאלות יוצרות עניין. קודם כל, כי זה נותן... גדי? זה נותן לאנשים תחושה שאכפת לך, אמיתית, כי אתה שואל אותם, נכון? עכשיו, לא להגזים עם זה, לא לפתוח פה תוכנית שאלות, אבל לשאול כדי לתת תחושה שאנשים בפנים, שנכנסים לשמוע רעיונות, אתה רוצה גם לקבל רעיונות מאנשים. צריך גם לדעת לשאול חכם. זאת אומרת, הדבר האחרון שאתם רוצים לעשות זה לשאול מישהו שאתם יודעים שלא הולך לענות לכם, ולהביך אותו. זאת אומרת, אתם מכיר את המרצים הנודניקים האלה שתופסים איזה מישהו זה מבית ספר, אני לא מבין את המורים האלה, תופסים איזה מישהו שלא מבין כלום, יוסי, מה אמרתי? אבל אדם לא ככה לא, אתה יודעת שהוא לא יכול לענות לך, נכון? הוא יושב ככה רועד, איך כולם מסתכלים עליו, לא זה, בסדר? לשאול מישהו שאתה יודע שכן יכול לענות לך, ואם הוא לא יכול לענות אז תחליט לו את זה ולא להעליב אותו. כי אמרנו באמת להיות באווירה טובה שאנשים רוצים לשתף עניין. משוב בזמן אמת, השאלות יוצרות משוב בזמן אמת. זאת אומרת, אם אני עכשיו דיברתי, אתן לכם דוגמה... מה שם? אורלי. זוכר שדיברתי על כל מיני עקרונות של שפת גוף? מה זוכרת עקרונות שהם נכונים להשתמש בהם? אוקיי, ידיים, מבט, קול, תנועה. אוקיי, תודה. אז, לא רע, 50%. אוקיי, אז מה שעשיתי עכשיו, שאלתי על משהו שהסברתי, זה אותו דבר יהיה במצגת של התנועה. אז מה ההבדל בין התנועה שלנו לקומוניזם? מישהו יכול להגיד לי פה מה ההבדל? אז למעשה אתה קודם כל מחזיר את הכדור לצד השני, אתה רואה שהחבר'ה הבינו, ואתה גם נותן זמן לאנשים להקל. ולמעשה אתה חוזר על החומר עוד פעם, למעשה מישהו אחר חוזר על החומר עוד פעם במקומך, נכון? זה כבר סוג של כלכלת משאבים, אתה כבר נותן לו לדבר במקומך? אוקיי, אז אתה נותן לו לדבר במקומך, ומתחלק איתך בעניין, בסדר? יכול להשתמש בשאלות שאתה לא יודע. זה נכון. מישהו בכיתה יודע מה זה... אני יודע מה... זיידס? אוקיי. אתה לא זוכר מה זה, איך אומרים? מישהו זוכר איך קוראים לתנועה? אוקיי. נכון, בדקתי אתכם. חיזוק וחזרה, מה זו שאלה נכונה ואיכותית? כל ההרצאות בפיתוח אישי ששמעתי באינטרנט, אומרים, אתה רוצה חיים איכותיים, תלמד לשאול שאלות איכותיות. טוב, עכשיו שאלות איכותיות, אף אחד לא אומר. אז איך שואלים שאלות איכותיות? בכלל, מה זה שאלה איכותית? אז חשבתי, מה זה שאלה איכותית? אומרים שאם אתה רוצה חיים איכותיים, תלמד לשאול שאלות איכותיות. מה אתה חושב שזו שאלה איכותית לפי דעתכם? דרך, זאת שאלה פתוחה. שאלה פתוחה זה אומר שאתה שואל וכולם יכולים לענות, ואתה לא מגביל מישהו שעכשיו הוא בלחץ. נכון, מה אתם חושבים? שאלות מהותיות.
מה השאלה? לא, שאלות פשוטות, שקל... אז היא איכותית? כן. כן, כי אז גם התשובה יכולה להיות פשוטה, זאת אומרת, הם מדברים באותה רמה. אולי שאלה אפקטיבית? זו המסקנה שאני הגעתי. אני לא אומר שמה שאמרת זה לא נכון, אז אני הגעתי לאותה תשובה ברמה נכון. שאלה, נכון לפי מה שאני חושב. אוקיי, כי לפי מה שאני חושב, זה לא אומר שמישהו אמר משהו שלא נכון. בסדר? המסקנה שאני הגעתי לפחות, ששאלה אפקטיבית זה שאלה שמשיגה את התוצאה שרציתי. זו מסקנה שעוד פעם שלי בלבד. תן לך דוגמה. אם אני שואל שאלה אפקטיבית, איך אני בונה את המצגת הכי טובה עד סוף שבוע הבא? זה סוג של שאלה, נכון? ובסופו של דבר אני מקבל תשובות שתהיה לי מצגת טובה עד השבוע, כמובן אני יכול לצריך את עשייה. אז השאלה הייתה אפקטיבית כי השיגה את התוצאה שרציתי. אני שואל שאלה, איך אני יכול, אם המטרה שלי לצורך העניין סתם, המטרה שלי להפסיק לעבוד. המטרה שלי להפסיק לעבוד, הכנסה פסיבית בחיים. לא רוצה לעבוד, אני רוצה שייכנס לי כסף פסיבי, כי כרגע יש כסף בעולם, אני רוצה שייכנס פסיבי. אז אם אני שואל שאלה, שהתשובה תהיה איך אני עושה את זה ואני אעשה את זה, אז השגתי את המטרה. אם אני שואל שאלה איך אני יורד במשקל הכי מהר, כסף במשקל, ואחרי זה אני מגיע לתשובה ואני עושה את זה, אז זה היה אפקטיבי. זו המסקנה שלי. כי מי קובע מה זה שאלה איכותית או טובה, זה אינדיבידואלי, זה סובייקטיבי. אוקיי? לדוגמה, בספר הבא, השיר הבא אני, שזה ספר קפיטליסטי פצצות, אבל יש שם גם הרבה מאוד פילוסופיה מעניינת. הוא אומר שיש הרבה אנשים שאומרים לעצמם, אנחנו לא מסוגלים להשיג את זה, לא, אנחנו לא יכולים להרשות את זה לעצמנו. יש איזה מחשב חדש, או מכונית יפה, או איזה בגד יפה, ואומרים לעצמם, אנחנו לא מסוגלים להרשות את זה לעצמנו כרגע. אז הוא אומר, כאילו, תעצרו פה. קודם כל תשאלו את השאלה שמובילה אתכם בשביל להגיע לזה. איך אנחנו יכולים להרשות את זה לעצמנו? זאת אומרת, לא לקבוע עובדות, אלא לשאול את השאלות האלה שמובילות אתכם להגיע לתוצאה שאתם רוצים להגיע אליה. הרבה פעמים, בהמשך למה שאתה אומר, הרבה פעמים, הרבה קואוצ'רים, שמתעסקים פיתוח אישי, אומרים שצריכים להיות מיומנים בשאלת שאלות, כי זה יכול להקפיץ לכל אחד את החיים שלו קדימה. ובאמת מדברים על סוג של שאלות פתוחות, שאלות מקודמות, לא שאלות שסוגרות. כמו שאתה אומר, איך אני עושה את זה, או מתי אפשר לעשות, זאת אומרת, דברים שפותחים אפשרויות ולא שאלות שסוגרות אפשרויות, אוקיי? זה לגבי השאלות. אז להיות מוכן עם שאלות מראש, גם אומרים שכדאי שיש שאלות בכמה רמות. הרי יש שאלה שהיא שאלת ידע, יש שאלה שהיא שאלת יישום. נאמר שעכשיו אני אחבר את זה למצגת של התנועה שתבוא במהרה. נאמר שאני במצגת של התנועה, ברוח הזמן, אוקיי? במצגת של התנועה ברוח הזמן, אני אומר, אוקיי, שאלה, מה הקשר בין רוח הזמן למה שהסברתי? או מה זה כלכלת משאבים? זאת אומרת, בסך הכל אני מצפה לתשובה של ידע, נכון? יש שאלת יישום. איך אתם חושבים אפשר ליישם את התפיסה הזאת? בסופו של דבר, אחרי שאנשים מבינים את העקרונות, אתה צריך לעלות ברמה של השאלות כדי להוציא משהו יותר אפקטיבי מהדיון, כדי להגיע לפעולה ולהנאה וכו', זה שאלות ברמה יותר גבוהה. אוקיי, אז מיומנות השאלות, שאלות פתוחות, מתן תגובה, לתת זמן למחשבה, מספר תשובות, לסגור מעגל. זאת אומרת, הרבה פעמים אנשים שואלים שאלות, אבל לא מחכים לתשובה. זאת אומרת, אתה שואל שאלה, וטוב, אני ממשיך וגדי תקוע עם התשובה עוד באמצע. אוקיי, אז לתת לאנשים לסיים את התשובות שלהם, גם אם התשובה לא בדיוק כמו שציפיתם. אולי גם לסגור מעגל עם תשובות. לסגור מעגל עם תשובה שהיא נכונה, אם יש לך אותה, אם אין לך אותה, תגלגל אותה לבא בתור, עד שהוא יענה, ואם לא, אז אתה בבעיה. אבל עדיף שתשאול שאלה שאתם יודעים עליה. לא, רוב הפעמים, אני אישית לדוגמה, כשאני מסביר משהו, אני מסביר, נכנס לאיזה משהו, נכנס לנושא, מסביר עליו, נותן את הנקודת הסתכלות שלי, ואז אנשים כבר שוכחים מה הם שאלו. צריך לחזור גם לשאלה. זהו, צריך להיזהר, קודם כל לחזור על השאלה, לראות שאתה גם עונה על מה ששאלו, כי לפעמים אתה נשרף באיזה סיפור שלך, ואתה שם בסרטים שלך, בסיפור, ושכחת, לא ענית בכלל לשאלה. זה מתאים לפוליטיקאים, תכף אני אגיע לזה, אם אין לנו זמן. זה אתה מסיט את השאלה למשהו שלא רלוונטי, וממשיך לספר שם סיפורים. אוקיי? תתחיל כמה דוגמאות עוד מעט. טוב, טיפול, זה לא רלוונטי למקרה שלנו, זה לא תלמידים פה, זה לא טיפול במערך שיעור, פחות חשוב כרגע. אתה יכול לשלוח לנו את זה באמת? או רק את החלק של אני אחשוב על זה. אני לא בטוח שאני יכול לשלוח לכם את זה באמת, את הכל. בסדר?
זה בסדר אם אני... אני יכול לשלוח לכם כמעט את הכל, הלך עם הדברים אני אוריד. דברים שלא רלוונטיים, בסדר? זה בסדר אם אני אפרסם את הסרטון של ההרצאה באינטרנט? אתה ממש עכשיו, אתה מסריט הייתי מסעדות את לא, בשביל הציידגייסטים, לא... אם אתה רוצה, תחטאים, איך שאתה רוצה. לא, אני יודע שזה משהו שאולי אתה עושה לפרנסתך או משהו, תגיד לי... תמיד יש לי בעיה שאני לא רוצה שמישהו יבוא ויגיד שעשיתי משהו שהיה לי אינטרס אחר, אוקיי? אז זו הסיבה, למשל, יש מקום שיכולתי לארגן בחינם לצורך העניין, בחינם, אבל זה מקום שאני מעביר קורסים. אז אני לא רוצה שיבוא מישהו ויגיד, אחרי ההרצאה, שמע, אולי רצית שנבוא לפה ונראה את המקום וזה, כאילו עשית משהו שיווקי, אז אני נמנע מהדברים האלה. אוקיי, אז אני אפרסם את זה רק בתוך התנועה, לא החוצה. בדיוק. אני לא רוצה שזה ישמש פלטפורמה שיווקית בשבילי, או גם נגד. אני לא מביא הרצאות כאלה בתשלום. אני מביא הרצאות לפסיכולוגיה של מסחר. אבל אני לא רוצה שזה יהיה כאילו פלטפורמה שיווקית בשבילי, זה יכול לקרות, אבל זה לא נכון וזה לא הוגן וזה לא המטרה. אז שים את זה בקבוצה סגורה, בסדר? סגור. לא... כן. הכרת קהל היעד, אז לדעת מול מי אתה מדבר, ניסיון וידע קודם בנושא ההרצאה. זאת אומרת, אתה צריך לבוא ולהגיע עם ידע על מה אתה הולך לדבר ולהיות סגור על זה. לא להתחיל לחפש תשובות באמצע ההרצאה. עדיף לדעת מי האנשים שאתה מדבר מולם. זאת אומרת, לצורך העניין אני לא מכיר אתכם, ואני לא יודע מה המקצועות שלכם, מאיפה באתם, אבל בגלל שכולם שייכים לאותה קבוצה בפייסבוק, אוקיי, אז אני משער שאתם חושבים בצורה דומה, שלפחות בנישה הזו, בסדר, שיש לנו דברים משותפים. לכן יותר קל לי לדבר על רעיונות, אבל תחשבו שאתם מגיעים להרצאה של אנשים זרים, שאין לכם מושג, אחד הוא ימין קיצוני, אחד שמאל קיצוני, וצריכים לגשר על כל העניין הזה. איך עושים את זה? תגיד לך, איך אני הייתי עושה את זה אם תביא לי אותם לפה, אוקיי? לא אכפת לי גם שתביא לי 100 כאלה ואני אעשה את זה איתם, ביחד. אפשר לעשות סיטואציה, זה אם אני קיצוני, אני שמאל, אני קיצוני. בדיוק, סימולציה, בדיוק, סימולציה. אז אולי נעשה, אם יהיה לנו קצת זמן, בסדר? נעשה איזושהי סימולציה. אז חשוב לזכור את השמות של אנשים, כי אנשים נעלבים אם אתה לא זוכר את השם שלהם. עכשיו, יצא לי להעביר איזשהו קורס, זכרתי את השם של כולם, רק אחד לא זכרתי. אז הוא הסתכל עליי, רצה, לא יודע מה, רצה להרוג אותי. דווקא אותו שכחתי, מה יש לי, אני לא בסדר. אז עדיף שתזכרו את השמות של אנשים, יש גם השיטות גם לזכור את השמות של אנשים. זה נותן תחושה של קרבה. יצירת רשת ביטחון, תוכנית מגירה. זאת אומרת, אם פתאום הגעתם בלי מצגת, שיהיה לכם מה להגיד. זאת אומרת, גם אם הייתם הולכים מן את המצגת, אני יכול להוציא דפים מודפסים ולהתחיל לדבר. יכול שתבואו להרצאה אצל חברים, יזמינו 10 או 15 אנשים ותגיעו והמשפק לא יעבוד. אז מה תעשו? אז תבואו עם משהו מודפס, תפתחו ותתחילו לדבר. זה הרעיון, זו התנועה, אלו העקרונות, זה האתר, בסדר? מבנה השיעור, השלט. טוב, זה איך בונים למעשה מצגת. זה יותר למי שרוצה לבנות מצגת להעביר בבית, לחברים, בסדר? אז מצגת צריכה שתהיה לה פתיחה. איך עושים פתיחה בדרך כלל? צריך שהיא תהיה מעניינת, קלה, עם איזשהו סיפור. אוקיי, אפשר לספר סיפור איך העולם עובד, ולמה זה לא טוב, ולתת דוגמאות מהחיים. רוב האנשים לצערי הרב הם במינוסים, והם לא יצאו מהם, הם במשכנתות עד סוף חייהם. אתם מבינים, נכון שאתה במשכנתה, ואתה במשכנתה, ולמה, ואיך, וזה. עכשיו בואו נספר לכם איך הגענו לסרט הזה. אוקיי, ולחבר אנשים למשהו אמיתי מהחיים, נכון, זה נראה לכם הגיוני? לחבר למשהו אמיתי, לא לזה משהו, זה ענן, למשהו אמיתי, לא פילוסופי, למשהו אמיתי מהחיים, ואז לגשת למעשה לחומר, שאומר, אוקיי, זו הבעיה, זה אולי הפתרון, מה אתה הולך לעשות עם זה? וגוף השיעור בסופו של דבר צריך להיות מהקל לקשה, סדר פעולות, התפתחות כרונולוגית, סיבה ותוצאה, ממש כמו סיפור, למעשה מרצה טוב הוא סוג של מספר סיפורים. אתם פשוט מספרים איזשהו סיפור, מעבירים ידע. ומה שנורא נוח לי בהרצאות, ונראה לי שזה גם נכון לכם, אם תעבירו הרצאות בבתים, זה לא לחנך ולא לבוא בקטע שאני אגיד לכם ואני יודע, אני בא להעביר לכם רעיון, אני מעביר לכם ידע. אתם תעשו את זה מה שאתם רוצים. ואז אתם מנתקים את העניין הזה של האינטרס שלכם, ולאן זה מוביל, ומי אתה שתספר לנו איך החיים עובדים. חבר'ה, כל החיים שלכם אתם רואים תוכניות בטלוויזיה, מביאים שעות על שעות על תוכניות מטופשות בטלוויזיה, נכון? נכון או לא? אתם רואים טלוויזיה? קצת? כמה עיתונים קראנו בחיים?
ולא נתנו לנו כלום? הרבה, נכון? כמה פעמים אנחנו שומעים חדשות וזה לא עוזר לנו בחיים? הרבה. אז מה קרה? תשמע עוד שעה משהו אחר. תשמע שעה משהו אחר, מה קרה? אוקיי? אז זו הגישה. אז אתה מספר, ומי שזה מוצא חן בעיניו, שימשיך עם זה, ומי שלא, אז לפחות הוא מעכל מפנים, ואולי הוא יחזור ברגול הבא. לא, גם אנשים שלא מסכימים ישר, לרוב זה מטפטף, וזה נשאר בפנים בתת מודע, הם אחרי זה נזכרים בזה. עוד דבר שלמדתי על אנשים, לפחות בהרצאות שאני מעביר על פסיכולוגיה של השקעות, והמשכתי את זה לפסיכולוגיה של צרכנות, וזה שאנשים מאוד קשה להם להודות שהם טועים, קשה להם להודות שהאמונות שלהם שהם כבר חיזקו אותם ובמשך שנים הן לא נכונות, ועכשיו צריך לעשות שינוי. בדרך כלל זה נכון. זה נכון ברמת האבולוציה שלנו, כי אנחנו לא בנויים לשינויים מהירים. כי שינוי מהיר זה חוסר הישרדות לפעמים, אוקיי? שינוי מהיר, אתה למדת שהדבר הזה מסוכן, זה טורף, זה ככה, עכשיו אתה לא תשאיר את הדעה שלך תוך שנייה. אתה צריך להתחיל להכיר את המידע, אוקיי? להביא אותו מחדש. אנחנו בנויים לקבל את ההחלטות הלא מיטביות, את ההחלטות שגרמו לנו לשרוד ברמה המיטבית. לא החלטות מיטביות, אתם לא שוקלים את כל המידע. אוקיי, לכם דוגמה מהחיים, שיהיה לכם יותר קל. בעולם הטבע. אתם רואים איזשהו זנב של כריש מתחת לגל שאתם שוחים. נאמר ראיתם national geographic ואתם יודעים שזה סיכוי של 90% שזה לוויתן או דולפין. מה תעשו? נמשיך לשחות. אני אישית שוחה לחוף. אני לא יודע מה, נכון או לא? אתה שוחה כמו אחר כך אני אלך להסתכל במקדיר. אוקיי, מה זה? אבל באופן עקרוני אני שוחה כמו מטורף. למה? כי אתה לא לוקח את ההחלטה המיטבית. אתה לוקח את ההחלטה שתגרום לך לשרוד ברמה המיטבית. ככה אנחנו עובדים, דרך אגב, ברמה פסיכולוגית. ואנשים במשך 20 שנה חינכו אותם שזה נכון, ככה החיים עובדים, זה מה שצריך להיות. אז עכשיו אתה שובר להם את הכל, כל העולם שהם מכירים מתנפץ. מה זה כל העולם הזה מתנפץ? חוסר ודאות. חוסר ביטחון. אנחנו לא בנויים לחוסר ודאות, אנחנו כל הזמן מחפשים ודאות. אנחנו בנויים ככה פסיכולוגית, עוד פעם ברמת ההישרדות שלנו, ברמה של אבולוציה. ולכן כל המהלך הזה, זה מהלך שהוא נוגד את ההישרדות שלנו ברמה הפסיכולוגית. ולכן אנחנו ניאבק בזה ואנשים יאבקו בזה, כי זה נוגד את כל מה שהם מכירים. אוקיי? אז חשוב להבין שזה הרעיון, שזה נוגד את כל מה שהם מכירים.